זה היה 3 ימים אחרי יום ההולדת ה-45 שלי. זה התחיל עם כאב שיניים. צלצלתי לעבודה, אמרתי שאני לא באה. אצל הרופא שיניים, צ'יק צ'ק, פתח, סגר, לא קם לי כלום. השעה הייתה סך הכל 11:30. יכולתי בשקט ללכת לעבודה. לא בא לי. הלכתי לשתות קפה כאן, בשקט. וישבתי לשם, והסתכלתי על השינקיניסטים האלה, שב11:45 הם בקושי יודעים איזה יום זה. אמרתי לעצמי, מה זה? איך זה שאני למעלה מ-20 שנה קמה כל בוקר ב6, כמו רובוט, טסה לעבודה, חוזרת מהעבודה, לוקחת את הילדים לחוגים, לקופת חולים, את החותנת למועדון הברידג', ובערב שבעלי סוף סוף מגיע, הוא אומר שיש לו בעיות עם מס הכנסה. אמרתי, צריך לעשות שינוי, מהפך, משהו. נזכרתי שכשהייתי בת 13-14, חשבתי שכל החיים שלי יהיו רומן אחד מתמשך. הרפתקאות, ריגול, דו-קרב עם שחר, מחרוזות, משי, סטין, מרכבות בשלג, מאהבים וחזרים שלפחות אחד מהם ינסה להתאבד בגללי. אפילו דבר אחד מכל אלה לא קרה לי. אמרתי לעצמי, חייבים לעשות משהו לשנות, שינוי. נזכרתי שיש לי בתיק מספר טלפון של בחור צעיר, גידי. הוא היה יושב על ידי בהרצאות ששמעתי באוניברסיטה. והוא היה בגיל של הבן שלי. והוא חיזר אחריי. אמרתי, גידי, אני יכולה להיות אימא שלך. הוא אמר, גידי, זה לא מפריע, מה אכפת לך? אמרתי, גידי, אפילו אם הייתי רוצה, אין לי 200. הוא אומר, תפני לי בוקר אחד מתוך החיים שלך, בוקר אחד, ניסע לצפון, ניסע לדרום, נלך לבית מלון, מה שתרצי. אמרתי, גידי, אם אני אספר לך איך בנוי היום שלי, אתה פשוט תשתגע. הוא אמר, לא מחר, תצלצלי בבוקר לעבודה, תגידי שיש לך כאב שיניים, ותפני לך את כל היום. איך הוא ידע? ישר הלכתי וצלצלתי אליו. הוא אמר, איפה את נמצאת? אל תזוז משם. תתני לי 30 דקות, אני באה ואני גם מתחיל בית מלון. אמרתי, רגע, אנחנו עוד לא מחזיקים בבית מלון, אבל הוא כבר סגר. אז הלכתי וישבתי בחזרה. ואז נכנסה לבית הקפה אישה, בערך גם כמעט 45, רזה כמו מקל, מלובשת ככה, לא מי יודע מה. ומכל השולחנות בחרה לשבת דווקא על ידי. התיישבה, קראה למלצרית, אמרה, תגידי בבקשה, השוקו שלכם הוא עשוי משוקולד אמיתי או שזה מין אבקה מלאכותית כזאת? המלצרית אמרה, אני לא יודעת, אני הולך לברר. חזרה אחרי כמה דקות עם שוקו כזה מוקצף, נהדר כזה, ואמרה, ביררתי, שוקולד אמיתי. האישה לקחה את הספר ואמרה, פנילתילמין. זה רע? אבל היא עוד פעם. פנילתילמין. את יודעת מה זה? לא. פנילתילמין זה חומר שנמצא במוח שלנו בכמות זעירה. אבל כשאנחנו מתאהבים, המוח שלנו מתחיל לייצר את החומר במהירות אדירה. וזה מה שנותן לנו את ההרגשה הזאת שהכל צבעוני יותר, נפלא יותר, ההיי הזה. הבנת? כן. אבל כשהאהבה נגמרת, אנחנו בבת אחת מקבלים את הלא הזה, הכל נופל, קטסטרופה, כי המוח שלנו הפסיק לייצר את החומר. הבנת? ואז אנחנו באופן אינסטינקטיבי מחפשים את הפנילתילמין, והוא נמצא בתוך השוקולד. הבנת? כן. זאת אומרת, את נמצאת עכשיו אחרי אהבה שנגמרה. לא, המקרה שלי הוא שונה לחלוטין. אני לוקחת את זה באופן פרופילקטי. אני לא רוצה את התלות הזאת בגברים, את ההיי הזה ואת הלא הזה, להיות באהבה ולהיות מחוץ לאהבה. אני לא לוקחת את זה כל הזמן, ואני בהיי קבוע. הבנת? כן.
תגיד בבקשה, מאיפה יש לך את האינפורמציה המוזרה הזאת שאני אף פעם עוד לא שמעתי עליה? אני הייתי שפה ניסיון של איזה פרופסור במכון ויצמן, שבמשך שנה שלמה הכיל אותי טונות של שוקולד. הוא לקח אותי היות ואני לא מסוגלת להשמין, טונות של שוקולד, ובנדלו לי כל פעם את הדם וכולי וכולי. תגידי בבקשה, את נראית לי קצת מודאגת, יש לך איזושהי בעיה? אני? לא, ממש לא, לא, אצלי הכל בסדר. אבל היא קראה למלצרית ואמרה, עוד שוקה חם בבקשה, וכשזה הגיע, היא סיבה להניח את זה לפניי. אבל אני אומרת, לא, תודה, אני השמעתי בזמן האחרון, אני לא שותה שוקה. אבל אלה הסימנים הראשונים של המחלה, התלות הזאת בגברים. תשתי מידלה, תשתי. תוך 5 עד 7 דקות, הפנילתילמין יגיע לך למוח, ואת תרגישי לגמרי אחר. תשתי. זה היה שיגעון טעים, שתיתי עוד קצת. וכך שתיתי ושתיתי, וכל פעם הסתכלתי על הדלת של הבית קפה. והנה באמת הוא הגיע, גידי, עם הטלטלים האלה, החיוך הנערי הזה, הנעורים האלה, המבריקים, השיניים וכל זה, והוא ראה רק אותי. הוא פילס לעצמו דרך בין השולחנות, ובא ולפני כולם נתן לי נשיקה ישר על הפה. ועשה ככה. בואי. והוציא מפתח, זה היה מפתח של בית מלון, 327, בואי. ואני אמרתי, גידי, שב בבקשה. הוא אומר, למה? מה קרה? אמרתי, שב, אני הולכת להזמין לך שוקו חם. למה? מה קרה? אמרתי, מה שקרה שבינתיים הפנילתילמין עלה לי למוח. וזה היה הסוף של הרומן המהפכני והגדול שהיה לי עם גידי. אולי מישהו צריך פנילתילמין? מישהי? אחרי אהבה או משהו כזה? לא? או לפני? אמנון, אתה ודאי. ברור.